לפעמים ג'וקים זוחלים לאוזניים של אנשים ויש להם סיבה מאוד מוצדקת. אפשר לומר, הם עושים את זה בגלל שהם מריחים את השעווה שבאוזניים שלנו, שמריחה להם כמו אוכל, ולכן הם נמשכים לאוזן. אמנם בניגוד לאגדות אורבניות, ג'וקים לא יכולים לזחול לתוך המוח שלנו, אבל בהחלט היו מקרים שהיה צריך לפנות לרופא כדי להוציא אותם משם.